זהו החילוץ של אסתי, שכרגע המסוק עולה איתה ונוסע לכיוון הלאה. שימו לב, זה המסוק שמוביל את אסתי. אנחנו נפרדים מאסתי. ביי אסתי. רק לאינפורמציה הכללית, זה קרה בין סנפיר גדול. הנה אנחנו רואים את מקום הפגיעה, נמצאים שם חופשים וכו' וכו'. אנחנו נעקוב אחרי המסוק שוב. חברים, יש לכם תיעוד מסודר, וכדי שתדעו כמה זה היה קרוב, שימו לב למטה, חולות צבעוניים. אנחנו רואים את המקום, כזה קרוב זה היה, חבל. נפרדנו לשלום, ביי.